שלום, הגעתם למשפחת קפח הגרה בקדימה. אצלנו בבית אנחנו מפרידים עיתונים, בקבוקי פלסטיק וזכוכית בדליים נפרדים. מיד נראה. בבקשה מעייני. את הזכוכית בדלי נפרד. בבקשה. את הפלסטיק, את הפחיות בדלי נפרד. ואת העיתונים בדלי נפרד. תסגרי בבקשה את הדליים. אני חבר. תסגרי פה. ומיד נעבור למחזור של פסולת אורגנית בערימת הקומפוסט. ועכשיו הגענו לערימת הקומפוסט, את שאריות הירקות. אנחנו שופכים לערימת הקומפוסט. הנה, אתם רואים כאן את ערימת הקומפוסט. בואי נחסה קצת. וגם את תפחת הדשא שכיסחנו, אנחנו מצרפים לערימת הקומפוסט. יש גם כאן. קדימה. ומכאן אנחנו עוברים למערכת מחזור המים האפורה שהתקנו בביתנו, ומיד ניגש לראות. שלום, הגענו לשלב של מחזור מים האפורים בביתנו. מה שאנו רואים כאן בעצם, המים של המקלחות מגיעים לכאן, עוברים סינון של חול ומובלים אל המכל אגירה שנמצא פה. המים מכאן על ידי משאבה מועברים לטיהור על ידי האגנים הירוקים עם הצמחים שאתם רואים כאן. בעצם הצמחים סופחים אליהם את כל הרעלים, הסבונים והשומנים. יש פה אגן ראשון, יש פה אגן שני, והנה רואים פה את המים יוצאים מהמכל ההוא אל המים אל האגן כדי להיות מטוהרים יותר. ומאחר והמים אצלנו כל כך מטוהרים וכל כך טובים, אנחנו שילבנו פה גם שתי בריכות דגים, שיש פה דגים ששוחים בתוך המים, והעובדה שהם לא מתים מוכיח שהמים מטוהרים ברמה מאוד מאוד טובה. אז יש פה בריכת דגים ראשונה, יש פה בריכת דגים שנייה, ואנחנו רוצים להראות לכם שבעצם המים כל כך מטוהרים שהם נראים בדיוק כמו מים של ברז. תקחי בבקשה דוגמה מעייני. אלה מים מברז, אלה מים המטוהרים, ותראו שהם נראים צלולים ונקיים ללא ריחות באופן שווה. עם המים האלו בעצם אנחנו משקים את העצים, את הצמחים ואת הדשא, ובכך אנחנו חוסכים מים למשק הישראלי. עד כאן משפחת קפח הירוקה. להתראות.